טוב, סדרה חדשה, זה באמצע סדרה אחרת, אני יודעת, וזה עם אותו דמות, אבל בסדר. סליחה פשוט, זה גם אותו חדר, פשוט בגלל שאין לי כוח לצאת בית אחר. אוקיי, זו סדרה קוראים במחשבות של ליה. לישון והכל יהיה טוב, אני בטוחה. משחק פנים, איך אוכלתי לשכוח? במחשבות של ליה. טוב, תקשיבי, מצאתי שיש פה ילדה חדשה. אני ילדה חדשה, איזה התרגשות. סליחה, מה את עושה פה? לא לצ'וק. סליחה. הנה, מוכנה, כן. מוכנה? כן. נראה לך את משוגעת? מה נראה לך שעשית? את קוראת לי משוגעת? פשוט הבלת אותי. זה כאב לי. אוקיי, אין לי ממה לחשוב, זה היה רק סיוט. לנשום. מקווה שזה לא יהיה כמו הבית ספר הקודם. חלק 2